שלום לכל מי שהצטרף אלינו היום. אנחנו במפגש השלישי של התוכנית לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי, וכמו תמיד נמצא איתנו הפרופסור אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והמדרש והיועץ האקדמי של בית אביחי, ולצידו היום יעל אשל, שהיא האוצרת לאומנות אפריקה ואוקיאניה של מוזיאון ישראל. מאחלת לכולם הנאה מהמפגש. שלום, שלום. זו הייתה דניאלה ממוזיאון ישראל, דניאלה שלו. המפגש השלישי היום קוטע את רצף 4 הפרשות שדיברנו עליהן בשעתו, המלוות את התקופה שבין ראש חודש אדר לבין חג הפסח. כבר עסקנו בשתי הפרשות הראשונות, פרשת שקלים ופרשת זכור. הראשונה דיברה על הצורך לאסוף שקלים או חצי שקל לצורך מימון פעולות המקדש, והשנייה דיברה על החובה לזכור את אשר עשה לנו עמלק ולמחות הן את זכר עמלק והן את זכר המן. בשבוע הבא נדבר על פרשת פרה, שם קצת משונה, נסביר בבוא העת, לאחר מכן פרשת החודש. היום אנחנו נמצאים בצומת מאוד מעניין מבחינה זו, משום שבכל הארץ פורים. אתמול קראו את המגילה, הבוקר קראו את המגילה, בכל הארץ מקיימים כעת את שאר מצוות פורים. מי שמקיים, משלוח מעות, מתנות לאביונים, סעודת פורים כמובן. ירושלים המצב שונה, אנחנו בירושלים. כיוון שירושלים חוגגת יום נוסף או יום אחר בהשוואה לשאר המקומות העולם, כידוע לנו, שושן פורים, אגב שם מאוד משונה, שושן פורים. עוד מבחינת השפה העברית הוא ממש חריג. ירושלים חוגגת שושן פורים, מחר אמורים לקרוא את המגילה, אבל כיוון שאי אפשר לקרוא מגילה בשבת מסיבות הלכתיות, פיצלו את כל ענייני הפורים ל3 ימים. היום, יום שישי, קראו את המגילה כפי שקראו בכל הארץ כולה, ומקיימים את מצוות מתנות לאביונים. בשבת יקיימו את כל חובות התפילה למיניהם ששייכים לפורים, וביום ראשון יסיימו את שאר מצוות החג, סעודת פורים, משלוח בנות וכיוצא בזה. מה קורה מבחינת התוספת לקריאה? המצב קצת מסובך. מחר שבת פרשת תצווה. בכל הארץ קוראים פרשה רגילה עם ההפטרה הרגילה שלה ואין שום שינוי. בירושלים ובשאר הערים המוקפות חומה מתקופת יהושע בן נון, על פי המסורת, אולי גם צפת, אולי טבריה. בירושלים ובשושן כמובן. מחר קוראים את פרשת השבוע, תצווה, אבל מוסיפים עוד לפני ההפטרה קטע קצר, שאותו קראו היום בכל הארץ, ויקראו מחר בירושלים. כפי שלא התבלבלתי עם כל הסיבוך הגדול הזה, והקטע הזה, כפי שנראה מיד, עוסק במלחמה בעמלק, נגיע אליו בבוא העת. אבל תחילה לכבוד פורים, חשבתי להתחיל במשהו קצת משעשע לכבוד היום הזה, וזה הזכרת השרביט בסיפור המגילה כמובן, כאשר אסתר מגיעה אל אחשוורוש, כולנו מכירים את הסיפור הידוע, מלאה פחד ואימה, מה יקרה? היא באה בלתי קרואה, ואם המלך לא יושיט את שרביטו, אחת דינה למות, והיא נכנסת בפחד גדול. בהקשר הזה של השרביט, נאמרים כמה מדרשים מעניינים שאותם נקרא. אגב, כל המקורות, או רוב המקורות שאני קורא, נמצאים גם בקובץ המקורות שמונח נמצא באתר בית אביחי, למעוניינים יכולים להוריד אותו. ובכן, במגילת אסתר, כידוע מסופר לנו, אסתר החוששת, אבל ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשאה חן בעיניו, ויושת המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט, שזה סימן שהוא מקבל אותה ברצון, והסיפור מתגלגל כמו שמתגלגל. מה היה קורה לולא הושיט אחשוורוש את השרביט? אני פוחד אפילו לחשוב. וקודם כל, המילה שרביט זה המילה שבט. אותה מילה, שבט, מטה, נדבר היום על מטות, בתוספת רש, כמו שקורא לעתים למילה כיסא. המילה כיסא והמילה קורסה, זו אותה מילה, אות רש, נוספת מטעמים פונולוגיים למילים עצמם. והנה לגבי השרביט הזה, שלכאורה הוא מושיט את השרביט ואסתר נוגעת בו, המדרש לא יכול לוותר על האפשרות להעצים את כל האירוע, והמדרש בתלמוד הבבלי מספר כך. אמר רבי יוחנן, חכם ארץ ישראלי במאה השלישית, 3 מלאכי שרת נזדמנו לה באותה שעה. היא לא באה לבד, היא לוותה על ידי 3 מלאכים, לא פחות ולא יותר. אחד הגביע את צווארה, מסתבר שלפי המדרש היא באה בפחד, בחשש, שמא יקרה דבר נורא, והיא הולכת קצת כפופה, אז צריך היה מלאך אחד שיגביע את צווארה, כדי שתופיע בהון המלכותי הראוי למלכה. ואחד שמשך חוט של חסד עליה,
כלומר, היא שינה את מראה כך שאחשוורוש תמצא חן בעיניו. איך זה נעשה באופן מעשי, אני לא יודע, זה עניין של מלאכים. ואחד שמתח את השרביט. היינו, השרביט היה קצר, אסתר לא הגיעה עד השרביט, אלא מלאך כלשהו מתח את השרביט עד שהגיע לאסתר, נס שלישי. וכמה? מה אורך השרביט שהוארך? פה יש מחלוקת. אמר רבי ירמיה, 2 אמות היה, השרביט היה של מטר, נזכור את המספר הזה, מטר, והעמידו על 12. כלומר, השרביט צמח ל6 מטרים. ואומרים לא, הוא היה 6 מטרים וצמח ל24 אמות. ויש אומרים אפילו 60, כלומר 30 מטר, רק להגדיל את העוצמה הגדולה של אותו שרביט. ומה חשיבות אותו שרביט? אומר מדרש אחר, מדרש תהילים. אמר רבי תחליפה, שם של חכם, מצינו שהאריך השרביט כמו שראינו עכשיו, אבל כל שעה שהייתה נכנסת היה השרביט קופץ. כלומר, לא בפעם הזו בלבד, אלא בכל כניסה של אסתר אל המלך, השרביט קפץ לקראתה כדי לסמן את הרצון שלו לראות אותה. ואז אומר רבי יצחק, וזו המסורת החשובה, ומה אם שרביטו של בשר ודם הביא חיים לאומה שלמה? כולנו נצלנו בזכות השרביט, שרביטו של הקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה, ופה גם עוסקים בעובדה שגם לקדוש ברוך הוא יש שרביט, ונגיע לזה גם בהמשך. אז נחזור לעניין הקריאה שמוסיפים בירושלים מחר וקראו היום בכל הארץ, ומיד גם נתקשר אל השותפת שלי להרצאה הזו, ונדבר על הגלריה שבה אנו נמצאים, וזו הקריאה. לאחר ההפטרה, לאחר קריאת התורה ולפני ההפטרה, מחר. ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. ויאמר משה ליהושע, בחר לנו אנשים וצא וילחם בעמלק. מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוהים בידי. שימו לב שרגע נתקעתי בקריאה, צא וילחם בעמלק, קראתי מחר אנוכי ניצב, יש קוראים צא וילחם בעמלק מחר, אנוכי ניצב. זה אחד המקרות הבודדים בתנ"ך שיש אפשרות לקרוא את המילה לשני הכיוונים, וחז"ל לומדים על כך. העיקר מטה האלוהים בידי. ויעש יהושע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלק, ומשה ואהרון וחור עלו לראש הגבעה. חור, מי שלא יודע, הוא משבט יהודה, סבא של בצלאל בוני המשכן, ולפי המסורת המדרשית, בעלה של מרים, אבל נשאיר את זה לזמן אחרת. ובכן, משה, אהרון וחור עולים לראש הגבעה, והיה כאשר ירים משה ידו, לא מזכירים את השרביט, את השבט, את המטה. כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק. מה נעשה? משה יהודי זקן, וידי משה כבדים, ויקחו אבן וישימו תחתיו, וישב עליה, ואהרון וחור תמכו בידיו, מזה אחד ומזה אחד. כלומר, הוא עומד כאשר שני אנשים מחזיקים את ידיו משני הצדדים, ואז בסופו של דבר, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב, ובסוף, מה שקראנו שבוע שעבר לגבי פרשת זכור, ויאמר השם אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, תורה שבכתב, ושים באוזני יהושע, תורה שעל פה, כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, ובזה עסקנו כבר בשבוע שעבר. כיוון שדיברנו על עמלק ומלחמת עמלק והצורך להשמיד אותו, החלטנו לדבר היום על עניין אחד קטן בתוך הסיפור קור, וזה הזכרת מטה האלוהים. והנושא שלנו היום יהיה כך מטות, שבטים, שרביטים, ולצורך זו אני מעביר את הכדור שוב אל שותפתי להרצאה, יעל אשל, שהיא עוצרת אומנויות אפריקה ואוקיאניה כמו ששמענו, ואנחנו חושבים בגלריה שאת אדוניתה, תציג אותנו אולי למקום שאנחנו נמצאים בו, יעל. תודה רבה, אביגדור, וברוכים הבאים באמת לגלריה, לאומנות אפריקה. באמת אפריקה זה מקום מאוד גדול. הגלריה שלנו והמחלקה שלנו מתעסקת בתרבויות שמדרום למדבר הסהרה. כן, אז לא צפון אפריקה. עדיין מדובר בשטח עצום, מעל 1,000 קבוצות אתניות, ולכל אחת יש שפה, מנהגים ותרבות משלה. הגלריה שלנו מחולקת לפי אזורים גיאוגרפיים. אז אתם יכולים לראות מאחורי אביגדור, יש קיר מסכות מאוד מרשים. אנחנו נמצאים במרכז אפריקה, וזה אפשר לראות פה דוגמאות למסכות קנוניות, מאוד טיפוסיות, מכל התרבויות השונות שנמצאות במרכז אפריקה. גם מולנו נמצא מרכז אפריקה, ושם יהיה גם אחד המטות שאני אדבר עליהם יותר מאוחר. ומאחורינו, מאחורי הפינה, מערב אפריקה. ובפינה הימנית שמה, בדרך כלל זה יותר גדול, אבל כרגע יש תערוכה, זה מזרח ודרומה. אז זאת החלוקה של הגלריה.
האפריקאית, אבל איך אוקיאניה מגיעה לכאן? אוקיאניה זה דרך הדלת שמה, זה הגלריה שהיא כרגע חשוכה. אוקיאניה זה בעצם אזור מאוד מאוד רחוק מאפריקה. אנחנו מדברים על אזור אוסטרליה, ניו זילנד, פפואה, ניו גיני והאוקיינוס השקט, כל האיים, אז יש המון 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 תרבויות. מעניין שמיטה על הר סיני, איך הם קשורים זה לזה? הם קשורים, יש המון סממנים קשורים, לדוגמה האמונה באנימיזם, שזה האמונה שבכל דבר חי, צומח, דומם, אפילו דומם באמת, יש נפש ורוח וסגידה לאבות הקדמונים ולרוחות. יש כל מיני קווים מקבילים, אבל ברור שזה תרבויות אחרות וזה מקומות אחרים ולא היה קשר ביניהם. הבנתי. אבל בדרך כלל בהרבה מוזיאונים מחברים אותם. יפה. ואנחנו כבר ממש נדבר על מטות, עוד נגיע אליהם, אבל תחילה תרשי לי רגע להמשיך את סיפור המטות במסורת שלנו, מטי האלוהים שבידו של משה, שכאמור הוא לוקח אותו ביד, אבל מסופר שהוא הרים את ידו. ייתכן עם המטה או בלי המטה, זו שאלה פתוחה. ובכן, אני רוצה לדבר קצת על תולדותיו של המטה. מסתבר שיש למטה הזה היסטוריה מאוד ארוכה, בסוף נגיע גם לגן עדן, לאחר מכן נגיע גם למבחני נישואים, אבל נעשה כל דבר בזמנו, סיפור המטה, מטה משה, ונתקשר למטות שתראי לנו מיד בהמשך. ובכן, ההזכרה הראשונה של המטה היא במעמד הסנה. משה רואה, לא חקלאי, אבל רואה איש עבודה, איש צאן, הולך עם המטה, ונסתם המטה הזה מסייע לו גם לא למעוד, אולי גם לפעמים להלקות איזה כבש עושה סורר, משה הולך עם מטה. והנה כאשר אלוהים מנסה לשכנע את משה לצאת לדרך, משה מחפש אין ספור נימוקים לא למלא את החובה הזאת של השליחות לעמוד לפני פרעה, הוא כבד פה וכבד לשון, והוא לא יודע לדבר לפני המלך, אומר בין השאר משה כך. ויען משה והיו אומר, והן לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי, כי יאמרו לא נראה אליך השם. לא נראה אליך השם, תיקנתי. לא נראה אליך השם. משה מאמין באמת, אחרי הוא ברח ממצרים בגיל 20, חוזר בגיל 80, כבר לא מדבר עברית, מי יודע איך הוא נראה, לבוש מדיינית, מדבר מדיינית. משה לא מאמין שהעם יזהה אותו, הן לא יאמינו לי, לא ישמעו בקולי. ואז אומר לו השם, ויאמר אליו השם, מה זה בידך? ויאמר מטה, זה אותו מטה של רועה. ויאמר השליחהו ארצה, וישליחהו ארצה, ויהי לנחש. וינוס משה מפניו. פשוט. נחש מבהיל. ויאמר השם אל משה, שלח ידך ואחוז בזנבו, וישלח ידו, ויחזק בו, ויהי למטה בכפו. המטה הפך לנחש וחזרה. וזה אומר לאלוהים, למען יאמינו כי נראה אליך השם, אלוהי אבותם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. כי האותות האלה יוכיחו שמשה הוא לא מאחז עיניים, אלא הוא בא בשליחות אלוהית, ויש לו יכולת לעשות ניסים כגון אלה. אבל משה ממשיך להתעקש, ובסוף הוא אומר דבר שהכעיס את האלוהים. ויאמר בי אדוני, שלח נא ביד תשלח, ובעברית שלנו תשלח מישהו אחר. אני לא יכול לעמוד בתפקיד הזה. וייחר אף השם במשה. הוא זועם על משה, ואז הוא מודיע לו שהוא שולח את אהרון איתו, ואהרון ידבר בפני פרעה, משה יאמר לו מה לומר, ואהרון יהיה זה שידבר בפני פרעה. מעין מתורגמן ומעין שליח. בסופו של דבר אומר האלוהים למשה, כך חזור למצרים, ואת המטה הזה תיקח בידיך, אשר תעשה בו את האותות. האותות הם כמובן, מטה הופך לנחש, ומים הופכים לדם, וכיוצא בזה. ויקח משה את אשתו ואת בניו, וירכיבם על החמור, וישוב ארצה מצרים. ומזכירים לנו, ויקח משה את מטה האלוהים בידו. בבת אחת מטה משה הפך להיות מטה האלוהים. באותו מעשה ניסי, המטה קיבל עוצמה גדולה, הוא כעת מטה האלוהים, זה אותו מטה האלוהים שכבר פגשנו במעמד המלחמה בעמלק. אבל יעל, אולי תמצאי את זה מאוד מעניין, שהמדרש כאן עומד ולא מפרגן למשה רבינו על ההתנהגות שלו. ציפינו ממנו שיצעק, הנני שלחני, ומשה מנסה למנוע את השליחות מעצמו, והמדרש, מדרש שמות רבה, אומר פה משהו מאוד חריף כנגד משה רבינו. צריכים לכבד את המדרש על הכנות שהוא מציג את העניין. כאשר אומר משה, הן לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי, באותה שעה דיבר משה שלא כהוגן, אומר המדרש. דיבר משה שלא כהוגן. הקדוש ברוך הוא אמר לו, ושמעו לקולך. והוא אמר, הן לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי. אלוהים אמר לו, ישמעו, ומשה מסרב להאמין בזה. מיד השיבו הקדוש ברוך הוא בשיטתו, ענה לו כדרכו, נתן לו אותות לפי דבריו. אות המטה
לא רק בא להוכיח שמשה הוא שליח לעם ישראל, אלא ללמד את משה לקח. כי אומר לו אלוהים, מה זה בידך? ויאמר מטה. מה זה? מילה אחת, מם זין ה', אתם רואים על המסך. מה זה בידך? המדרש קורא אותו לא מה זה, אלא מזה. מזה שבידך אתה עתיד ללקוט. היינו, מהמטה הזה אתה תלקה. במקום לקרוא מה זה בידך, מזה שבידך. זה מדרש, זה מאוד מקובל. אתה מוציא שם רע על בניי. תקשיבו מה שאומר אלוהים למשה. בניי מאמינים הם, שנאמר באמת בהמשך ויאמן העם. בני מאמינים הם, שנאמר על אברהם והאמין בשם. ואז מה קרה? משה התנהג כמו נחש. תפס את מעשה הנחש, בסיפור גן עדן, שהוציא דיבה על בוראו, כי הנחש גם אז מדבר אל חווה ומשכנע אותה לאכול מהפרי בטענה, כי יודע אלוהים, כי ביום אכולכם ממנו, נפקחו עיניכם והייתם כאלוהים. אלוהים פוחד שתאכלו מן הפרי ותהיו כמוהו, זו הוצאת דיבה. כשם שלקה הנחש, כולנו זוכרים שהנחש נענש בזה שהוא יאכל עפר וילך על האדמה, כשם שלקה הנחש, כך זה. כלומר, משה עתיד ללקוט. והנחש הזה, מטה שהפך לנחש, הוא בעצם דרך לנזיפה ואיום על משה רבינו, אבל זה רק ממש עניין צדדי. בסופו של דבר, המטה הזה הוא מטה האלוהים, וממשיך את דרכו לאורך ההיסטוריה. ובאמת, מי שקורא את סיפורי משה לאורך כל התורה כולה, ונזכיר כמה מהם, כל הזמן המטה מופיע, אלא מה בתפקידים שונים. פעם זה מטה אהרון, ופעם זה מטה משה, ופעם זה מטה האלוהים, מבוכה מאוד גדולה. אני לא נכנס לתורת ביקורת המקרא להבין מה קרה כאן. מבחינת הקריאה המסורתית, יש מטה אחד שמילא 3 תפקידים. בידי אהרון, בידי משה, בידי האלוהים. למשל, כאשר אהרון בא לפני פרעה, משליך את מטה, ובמטה שלו הופך לתנין, כלומר לנחש. זה אותו מטה שהיה למשה. אז מסתבר שכפי שאומר המדרש, שעשה בו אהרון ניסים נקרא על שמו, מטה אהרון. שעשה בו משה ניסים נקרא על שמו. שהקדוש ברוך הוא עושה בו ניסים נקרא על שמו. כך זה מטה אחד, מטה אלוהים, מטה אהרון, מטה משה. המטה הזה ממלא תפקיד מאוד מרכזי, ועוד נראה בהמשך כיצד. אבל דומני שהערכנו יותר מדי במטות של משה. זה מאוד מעניין מה שאתה אומר על העניין הזה, שהחפץ עצמו מקבל את החיים רק אחרי האקט של הניסים. זה מאוד דומה קצת למה שקורה בתרבויות שלנו. דיברת על אנימיזם. כן. כלומר שגם חפץ... באמת כמו המסכות פה שנמצאות על הקיר, הן עכשיו מסכות סטטיות, אבל הן לא אמורות להיות סטטיות, והן בעצם מופח בהן כוח, או הכוח מתעורר בעקבות הטקס, והכוח העל-טבעי שלהם מתעורר, וככה זה עם המון חפצים גם. אז למעשה זאת החשיבה כאן. ברגע שהאלוהים העניק למטה הזה את הכוח, המטה הוא כבר כמעט יצור עצמאי. ממש. פועל מכוח עצמו. מעניין, לא חשבתי על הקישור הזה לעניין של אנימיזם וכו'. אולי בכל זאת, נעצור רגע מטה משה, כי אני רואה מול עיניי מסביב מטות רבים, אולי נדבר על אחד המטות שרצית להציג אותו בפנינו. כן, בשמחה, וזה מעניין שאתה מדבר על מטה של רועה צאן, כי גם אני הולכת להתחיל לדבר על מטה של אדם פשוט, לא מטה של מלך כמו של אחשוורוש. אז המטה הראשון שאני אדבר עליו זה מטה של גבר מתרבות הסנופו במערב אפריקה, שזה באזור, זה שבט שמתפרס על כמה מדינות כיום, בעיקר חוף השנהב, מאלי, בורקינה פאסו ועוד כמה מדינות. והמטה הזה ניתן כאות הוקרה וכבוד לחקלאי. כן, לחקלאי מצטיין, לחקלאי הכי מצטיין. מי מעניק אותו? חברה. כן, האלדרס, זקני השבט. זקני השבט. כן. מה שקורה זה, יש עונת חקלאות כל שנה, ועבודה מאוד מאוד קשה בשדה. כל הצעירים עובדים מבוקר עד ערב, מאדרים את החלקות, ומי שמסיים ראשון, זה עבודת פרך בעצם, מבוקר עד ערב, הוא מקבל כאות הוקרה את המטה הזה, אבל בשביל לדרבן את האנשים ובשביל לעודד אותם להצליח ולסיים מהר, אז יש נגינת תופים ושירים וריקודים, וזה ממש אירוע מאוד מאוד חשוב, והכי חשוב זה התחרות הזאת של החקלאות. היא שנתית. כן. אז יש הרבה מטות כאלה, אם קראו שהמטה עובר מאדם לאדם? המטה לא עובר מאדם לאדם, אבל כל שנה האלוף מקבל את המטה. עכשיו גם... זה כמו כוכב נולד, חקלאי נולד. חקלאי נולד, הוא ממש, זה נחשב כאתוס הגברי הכי חשוב בתרבות הסנפו. גם מי שאגב מגיע אחרון,
זה בושה מאוד מאוד גדולה, אבל גם אנשי הכפר מאוד מאוד מחכים לראות מי מגיע אחרון, לא רק מי מגיע ראשון, וזה מקרין על כל המשפחה. זאת אומרת, מי שמגיע ראשון זה יוקרה וחשיבות לו, כמובן, וגם למשפחה, וגם לקהילה. לא נשים, נשים לא השתתפו בחקלאי. לא, זה ממש מעניין מה שאתה אומר. נשים לא השתתפו, ולמרות זאת, לא דיברנו על החלק הכי חשוב במטה, כפי שאפשר לראות. המטה הוא בעצם מקל עץ ארוך, עם הקצה שלו ברזל, אבל למעלה יש משהו מאוד מעניין. למה צריך ברזל? כי המטה לאחר מותו של האלוף, תוקעים אותו באדמה מחוץ לבית שלו, וזה ממש מין מצבת כבוד לעד ממש, זה באמת לא היה כבוד יותר גדול מזה בחברה הזאת, אבל נחזור למטה ולדמות נשית שנמצאת למעלה. ובאמת, כמו שאתה אומר, אביגדור, איך זה יכול להיות שזה טקס של גברים, אין פה נשים שעושות את עבודת החקלאות, ולמה יש שם האישה? אז מה מסתבר? האישה שמתוארת על המטה ספציפית, המאפיינים שלה, זה מאפיינים של אישה צעירה, יפה, רווקה, והיא בעצם, היא ההבטחה של האלוף הזה לנישואים עם אישה פוריה ויפה. איך אנחנו יודעים שזה צעירה ויפה? יפה אפשר להתווכח, אבל איך אנחנו יודעים שמדובר פה ברווקה וצעירה? לפי מאפיינים הגופניים שלה, אז רואים כי היא כמובן מתוארת בעירום, אז רואים שהיא צעירה. אפשר לראות את זה, וגם לפי התסרוקת שלה, ואם תסתכל שם, יש צילוק על אזורים מסוימים בגוף שלה, וכל המאפיינים האלה ביחד מצביעים על הגיל שלה. והסנופו מאוד מאוד העריכו את היופי הנשי, זה היה משהו, הם מאוד מאוד אהבו את האסתטיקה של היופי הנשי, זאת אומרת הם פחות תיארו גברים, וזה היה ממש גם הערכה לאסתטיות, אבל גם ההבטחה לנישואים ולפריון של האלוף. אז לא רק שהיה לו כבוד עד, והוא גם הנציחו את ההישג הזה שלו בשושלות, אז כל שושלת ידעה כמה אלופים יש לה בכל שושלת, אבל גם הוא קיבל את האישה הכי יפה בכפר והכי פוריה. אני רוצה להבין, זה היה בכל כפר בנפרד או בכל השבט כולו על כל מרחבי ההתפרסות שלו? זה שבט, קצת קשה להגיד שבט, קבוצה תרבותית ענקית. היא מתפרסת באמת על 4 מדינות כמו שאנחנו מכירים אותם היום, כמובן שזה לא היה ככה אז המדינות האלה, אבל אז היו אזורים שונים ובכל אזור היה את התחרות החקלאית שלו. אבל עוד משהו שמעניין, זה לא פעם ראשונה שאנחנו רואים משהו שהוא טקס גברי, או משהו שמשתמשים בו גברי התרבות, ויש משהו נשי בעניין הזה, ולמה זה? אז מסתבר... שלי זה שאלה רטורית, אני לא יודע למה זה. מסתבר שהתפיסה של הסנופו, של מגדר ושל תפקידים של גברים ותפקידים של נשים היא מאוד מעניינת. הסנופו מאמינים שנשים וגברים, כל אחד מהם, יש תפקידים מאוד ספציפיים שונים. לדוגמה, גברים מתקשרים למסכות, לחקלאות, לכוח פיזי גם כן, לכשפי הגנה גם, ונשים לעומת זאת, הם מתקשרים לפריון, מיניות, וגם לניבוי, לריפוי, ולמין הרמוניה ואחדות. אז יש כל מיני תכונות ותפקידים שהם מאוד ספציפיים לנשים ומאוד ספציפיים לגברים. אבל מה ההבדל? הסנופו, חברה מאוד מתקדמת, הם ראו, בשבילם האידיאל היה האיחוד בין שני התפקידים האלה. זאת אומרת, רק בזכות התפקידים של הגברים ותפקידים של הנשים, החברה שורדת, וזה נורא חשוב, כי בעצם אתה יכול להגיד, התחרות החקלאית, ובכלל החקלאות, זו עבודה מאוד מאוד קשה וסיזיפית. אבל התרבות אומרת, לא, רגע, אולי אין נשים פה, אבל התפקיד שלהם הוא לא פחות חשוב. ובלעדיהם החברה לא תשרוד. והיא אומרת את זה גם בזכות באמת ההבטחה לפריון, שזה ממש ממשי שרואים את ההבטחה לפריון, אבל גם מבינים את זה באמצעות כל מיני טקסים אחרים, ומנהגים, לדוגמה, יש בסנופו 2 אגודות סתרים, אגודות מסתורין, אגודה של נשים, סנדוגו, והאגודה של גברים, הפורו. וזה כל אגודה זה אגודה של המגדר, לפי מגדר. וגם אגודת הגברים, לדוגמה, מכשירה מנהיגים לעתיד, ואגודת הנשים מתעסקת בניבוי, כמו שאמרנו. עכשיו, יש להם תפקידים נורא שונים, אבל ממש בחברה הזאת חשוב נורא שיש 2 אגודות האלה, וכל אחד יש לו תפקיד משמעותי. ביחד מקיימים את החברה. לגבי המטה קודם כל, כן. מה הגובה שלו?
בסביבות 1.5 מטר, משהו כזה. זה מכובד, זה לא מטה קטן, זה לא מטה שנשענים עליו בזמן הליכה, זה... לא. ולדעתי גם המטה לא היה, זאת אומרת, זה לא משהו זה לא מטה אחשוורוש, הוא מחזיק אותו, זה לא משהו כזה, זה משהו שהוא כמו איזה נכס שנשמר באמת לאורך הדורות, זה באמת היה איזשהו משהו מאוד מאוד חשוב ומרכזי בתרבות שלי. הכל חדש לי. דרך אגב, את ודאי שמת לב, דיברנו מטה, אבל מטה זה גם עניין של שבט, שבט זה גם עניין של קבוצה חברתית. עוד נגיע לעניין של מטה ושבט והשבטים והמטות וכו'. אוקיי, אז זה המטה הראשון שאת הצגת לנו, יש מטה אחד נוסף, אני נמתין איתו רגע לאחר שנראה מה קורה עם מטה משה בהמשך דרכו, אבל אני מודה לך, מבחינת זה הארת את עיניי בתחום שהוא לגביי זר לחלוטין, למרות שלמען האמת הגלריה הזאת עם האהובות עליי, אבל בדרך כלל אנשים נחשפים למסכות, הן משכות לב יותר. נכון. מאשר המטה הוא נראה את זה, עכשיו מסתבר שגם דברים קטנים כאלה. זו הזדמנות לשים ספוטלייט על חפצים כמו המטות האלה, שמאוד מרתקים ושלא רואים אותם אולי בדרך כלל. תראי, בגלל עושר כזה גדול, נכון. בדרך הטבע אתה יכול לשים לב לדברים שמשכים את העין דבר ראשון ולא אחר כך. יפה, אז נגיע למטה נוסף, ואני שמח שמטה משה עורר גם את הדיון במטות של אפריקה לסוגיה. ובכן, כפי שראינו, מטה משה, שהוא מטה האלוהים, שהוא מטה אהרון, ממשיך את דרכו, ואחד מפעולותיו החשובות מאוד זה בקיעת ים סוף, כדי שבני ישראל יעברו בו בחרבה, כאשר המצרים רודפים אחריהם. ופה יש עניין שצריך לשים לב אליו, וזה כנראה תחרות פנימית שבתוך הטקסט המקראי יש, בשאלה הגדולה, מי בקע את הים? האם משה עם המטה שבידו, או שם האלוהים עצמו? האם לתת למטה את הכוח, דיברנו על הכוח של המטה, האם לתת למטה את הכוח? כלומר, ברגע שהמטה יהיה בידי, גם אני אוכל לעשות פלאים כגון אלה. ומה באמת... השאלה. תראי מיד שיש מתיחות בדברים עצמם, וחוקרי המקרא הביקורתיים שמו לב שהדברים מורכבים. כך למשל, מה קורה כאשר בני ישראל עומדים מול ים סוף, המצרים רודפים, בני ישראל בפחד גדול, צועקים לאלוהים, והשם אומר אל משה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו, צאו לדרך. ואתה, תראי את המילים, הרם את מטך ונטה את ידך על הים, כלומר המטה בידו של משה, ובקעהו, ויעברו בני ישראל בתוך הים ביבשה. משה מקבל הוראה להרים את ידו עם המטה, לוטט על הים, והים ייבקע. ויית משה את ידו על הים, עם המטה, ויולך השם את הים, ברוח קדים עזה כל הלילה, וישם את הים לחורבה, ויבקעו המים. מי שבעצם עשה את הפעולה זה האלוהים, לא המטה, המטה רק סימל את השתתפות האלוהים באירוע. כן. ואז אומר השם אל משה, נטה את ידך על הים, וישובו המים על המצרים, על רכבו ועל פרשיו, ויית משה את ידו, המטה נעלם. לפי זה רק היד. מטה, יד, תפקיד האלוהים, זו תמונה מאוד מורכבת, אבל כל מי שיקרא בדקדקנות את סיפור מעבר ים סוף, בספר שמות פרק י"ד, ואחר כך במזמור ט"ו, יחוש בשאלה של מי בעצם בקע את הים. האם בשר ודם, בעזרת מטה עם פוטנציאל, אמרתם לה כישוף, מאגי, או שהם האלוהים, והמטה רק מסמל את תוכחות האלוהים בתמונה עצמה. מכל מקום החשש שמדובר באמת במטה בעל אופי מאגי, עולה לדיון במדרש, שהזכרנו בשבוע שעבר בהקשר אחר, כאשר דיברנו בשבוע שעבר על האיגרות ששלח אחשוורוש לכל רחבי האימפריה, עם הדרישה להשמיד, להרוג ולאבד את כל עם ישראל. הוא מספר שם, אני רק מזכיר, הוא חוזר על מי שלא האזין שבוע שעבר, הוא חוזר שם על הטענה שהמן שם בפיו של אחשוורוש, שעם ישראל זה עם כשפני. הוא לא רק עם בטלני שלא עובד בשבת, הוא לא רק עם בטלני שאחת ל7 שנים לא מאבד את האדמה, הוא לא רק עם שמסרס את בניו, כל ההאשמות האלה היו נפוצות מאוד בתקופת חז"ל בעולם האנטי-יהודי. על בין השאר גם המדרש, מדרש אבא גוריון זה שמו, שם בפי המן את הקביעה שעם ישראל הוא עם של כשפנים, הם מכשפים. ובין השאר הוא מספר כך, וזה לא קראנו שבוע שעבר. אדם אחד היה עמהם, שמו משה בן עמרם, נטל מקלו וליחש עליו. כלומר, על המקל הזה עשה איזה מין הוקוס פוקוס, אברקדברה, מה שלא יהיה, מילות כישוף למיניהם. מה תזכר כבר כשפנות של גברים, נכון? כן. לא של נשים. נכון. במסורת היהודית נשים הן דווקא מחשבות, אבל בואי לא נדבר על זה עכשיו. לקח את מקלו וליחש עליו, אברקדברה, הוקוס פוקוס, מי יודע מה עוד לחש עליו, והיכה בים ויבש, ואיני יודע במה ייפשו, איזה מעדת פנים. המן לא יודע איך המקל הזה הצליח לייבש את הים, והעבירם בתוכו. וכיוון שראה כן פרעה, אף הוא נכנס אחריהם. היה מבקש לחזור ולא יכול,
ואיני יודע במה רדפו. לא ברור מה קרה שם, ונשקע הוא וכל חילו, ולא זכרו הטובה שעשה עמהם פרעה. דיברנו על אי הכרת הטובה של העם היהודי לפי המן. ואז הוא מספר על עמלק. עמלק אבי אבא, אומר המן, זה סבא שלי. המן מצאצאי הגג. מה עשו לו בשעה שבא להם למלחמה? היה לו תלמיד אחד למשה, ושמו יהושע בן נון, אכזרי, לא רחמנות. אמר לו משה, בחר לנו אנשים, איני יודע, אם בכשפים בא עליהם או לא בכשפים. כלומר, כל הזמן מאשימים פה את המטה בהיותו בעל פוטנציאל כישופי. המקרא אולי רומז לזה בעדינות, אבל המדרשים מדגישים את העובדה, המטה היה בעל כוח של ממש. שהחפץ לבד היה לו את הכוח של הכישוף? לא יודע. אוקיי. זו שאלה מאוד גדולה. ואז כולכם זוכרים איפה ממשיך המטה. מיד נגיע לעוד מטה שלך. הוא ממשיך אחר כך, בסיפור ידוע על משה היכה בסלע, ויצאו ממנו מים. בסיפור בספר שמות, העם צמא, ואלוהים אומר למשה לקחת את המטה. איזה מטה? מטך אשר הכית בו את היאור, קח את המטה בידך, ותעמוד על הצור, והכית בצור, ויצאו ממנו מים. זה השיר הילדים הידוע, משה היכה בסלע, ויצאו ממנו מים. ויוצאים באמת מים, המטה מכה בסלע ומוציא מים, נס פלא. אבל בספר במדבר מופיע הסיפור עוד פעם. ופה זה מסובך הרבה יותר. כי אלוהים אומר למשה, קח את המטה, הוא לוקח את המטה. הקהל את הקהל, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע. קח את המטה ביד, אבל תדבר אל הסלע. אל תכה את הסלע. בפעם הראשונה הוא קיבל הוראה להכות את הסלע. פה נאמר לו לדבר אל הסלע. ומשה לוקח את המטה, הוא לא מבין שהוא צריך לדבר אל הסלע, כדי להראות שהמטה חסר כל ערך. כי הדיבור יוצא את המים, משמע שאלוהים עומד מאחורי כל הדבר. שהעם לא יחשוב שהמטה הוא בעל פוטנציאל, אז נאמר למשה, קח את המטה ודיברתם אל הסלע. אבל משה לא הבין את ההבדל הזה, וירא משה את ידו, ויח את הסלע במטהו פעמיים, ויצאו מים רבים, ובעקבות זו משה נענש, ואומר לו האלוהים, יען לא האמנתם בי להקדישני, לא נתתם לי את האפשרות להוכיח לעם שאני מוציא את המים ולא המטה, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. עונשו של משה למות במדבר בא בעקבות הסיפור הזה, שהוא פשוט היכה בסלע, ושכח שאסור להשתמש במטה, כי המטה הוא בעצם חפץ חסר כל ערך. מאחורי המטה עומד האלוהים, ומשה במקרה הזה קצת חטא. ובדבר הזה הוא נענש, הוא ואהרון, גם מרים עונש מאוד כבד. אז נדמה לי שזה מקום למטה נוסף? כן, בהחלט, וזה גם מאוד מעניין, כי באמת החפצים שלנו פה בגלריה, הערך שלהם צריך להיות מופעל על ידי שמן, על ידי מנבט, על ידי מתווכת ריחונית. זאת אומרת, החפצים עצמם, כמו המטה שאתה מדבר עליו, הם חפצים, אבל בשביל שהכוח שלהם באמת יתקיים, הם חייבים להיות מופעלים. על ידי כהן, כהן דת? כן, כהן דת, אבל שהוא מביא בעצם יודע לתעל את הרוחות השונות, את רוחות אבות הקדמונים, דרך החפץ. אז זה דומה. דומה. כן, ועכשיו באמת אני אעבור למטה השני. המטה השני, בניגוד למטה הראשון, הוא מטה של המלך. ואנחנו עוברים גם אזור, אנחנו עוברים למרכז אפריקה, לאזור של קונגו, לממלכת הלובה. ממש הייתה אימפריה גדולה, שהשיא שלה היה בין המאות ה-17 ל-19, ב-19 היא דעכה עם הכניסה של הקולוניאליזם. אבל המטה הזה הוא מאוד מעניין. כביכול נראה שיש לו דברים דומים למטה שלנו, של הסינופו, של החקלאי שלנו. בשניהם יש דמות אישה על המטה. שוב. סליחה, וזה מטה שעובר ממלך למלך? אנחנו נגיע לזה, לא בדיוק. אוקיי. כן, כל מלך מקבל מטה, אבל הוא לא עובר למלך, הוא עובר למישהי אחרת. ואנחנו תכף נגיע לזה. לא לאשתו, אני מקווה. לא. אז פה אנחנו רואים שגם במטה של הלובה, של מלך הלובה, אז המטה באמת משמש כדי לזהות את המלך, זה המטה של המלך, ככה מזהים אותו, הוא נותן ריבונות על השליטה של המלך, על האזורים שהמלך שולט, הוא גם מנציח את ההיסטוריה של המלך בכל מיני דרכים, אבל מעבר לזה, הדמות הנשית שמה מבטאת את העובדה שהלובה תפסו את המלך כמכיל אלמנטים גבריים וגם נשיים. ובכלל, התפיסה של הלובה הייתה של הדיכוטומיה של גבר אישה, אלוהי אנושי, הייתה מאוד מטושטשת. זאת אומרת שהמלך הזה גם היה בו אלמנטים גבריים, הוא היה גבר, אך הוא נתפס כגם נשי. והצדדים הנשיים שלו היו מאוד מאוד חשובים.
וגם הוא נתפס כאלוהי, אבל אנחנו יודעים שהוא התחיל כבשר ודם. התפקיד נשים משהו, למשל מספק מזון, שהוא דואג לחיים של האנשים, מה התפקיד הנשי בדמותו של המלך? זה בא לידי ביטוי בכל מיני דרכים. אחד הדרכים שזה בא לידי ביטוי זה נניח, לדוגמה, דברים קטנים, זה בא לידי ביטוי בטקסים, כל מיני טקסים, נניח התסרוקת שלו היא תסרוקת של אישה, ההגדרה שלו היא הגדרה של האישה של האל, הוא נקרא האישה של האל, שזה מאוד מעניין. אבל מעבר לזה, המקום של נשים בתרבות הזאת היה מאוד מעניין. הנשים היו משולבות במערך השלטוני. היו להם תפקידים דיפלומטיים בעיקר, תפקידים שהם היו יותר נסתרים, חבויים. הם ממש היו אחריות על דיפלומטיה בינלאומית של האימפריה הזאת. הם כרתו בריתות, ישבו סכסוכים, עסקו בגישור, והיו הרבה סכסוכים, כי גם המלוכה עברה בירושה, וגם אחרי להם אחד התפקידים החשובים שנשים מילאו באימפריה הזאת, זה היה של תיווך רוחני, מתווכת רוחנית. לכל מלך היה את המתווכת הרוחנית שלו, והיא הייתה ממש צמודה אליו, וגם כל הנשים... והיא תיווכה בינו לבין? לבין הרוחות, לבין האבות הקדמונים, לבין האל. עכשיו האל אגב הוא אל נחבא, לא רואים אותו לא באמנות ולא מתקשרים איתו בכלל, הכל נעשה דרך תקשורת עם הרוחות, ואת התקשורת הזאת מאפשרים נשים כמו המתווכות הרוחניות. עכשיו באמת הנשים היו כל כך מרכזיות במערך השלטוני של הלובה, שעד כדי כך המלך היה מאוד מאוד תלוי בהם, שגם המוסד המלוכה נתפס כנשי. וגם הלגיטימציה לשלטון של המלך, הם האמינו שבגלל שהאישה אחראית לבריאה, לחיים, והמלך מטפל ודואג לעם ולחיים, אז הלגיטימציה לשלטון מגיעה מאישה, וכל הדברים האלה תרמו באמת לתפיסה גם של המלך עצמו כגם נשי. אבל מה העניין הכי מעניין, מה שאתה דיברת עליו קודם, על למי הולך המטה, אחרי מותו, אז מה שקורה, כשהמלך נפטר, נשמתו, רוחו מתגלגלת לתוך המתווכת הרוחנית שלו. והיא מקבלת כינוי מיוחד, מוואדי, והיא, לאחר מותו של המלך, היא מתפקדת כהמלך, כאילו ייצוג של רוחו של המלך על גבי האדמה, והיא הולכת לגור בבית שלו, הנשים של המלך מטפלות בה לכל חייה, היא לא מביאה ילדים, היא לא נחשבת, יש לה תפקיד מאוד מאוד ספציפי, היא גם אגב מקבלת המון סמכויות שליטה. כולל המטה? כן, היא גם, והיא מקבלת את המטה של המלך המת. עכשיו, סליחה. דילגנו רגע, המטה הזה עשוי חומרים אחרים מאשר המטה של החקלאי? אז שניהם עשויים מעץ. במטה שלנו, של הלובה עכשיו שאנחנו מדברים עליו, יש גם ליפוף של נחושת על המקל. והנחושת הזאת זה חשוב, כי הלובה, כמו שאמרתי, הייתה אימפריה מאוד חזקה, והיא עסקה בקשרי מסחר, והנחושת מעיד גם על כוח המלך. הנחושת מגיעה מאזור מאוד מרוחק, וזה מראה שהמלך יש לו כוח, יש לו אימפריה חזקה ורחבה. בחזרה אבל למתווכת הרוחנית, זה שהיא מקבלת כוח ושליטה ושהיא מייצגת את המלך המת, זה לא אומר שאין מלך חדש. אז הם מסתדרים ביניהם? הם מסתדרים, אבל הם לא נפגשים לעולם. ולמלך החדש יש לו מתווכת משלו? כן. אוקיי. עכשיו, המלך החדש לא מתערב לה בשליטה שלה, יש לה את הסמכויות שהם בדרך כלל זה מקום מרוחק אחד מהשני, הם לא יהיו באותו אזור, אבל הוא נותן לה מנחות כי היא מייצגת את אביו, את נשמתו של אביו על האדמה, אבל יש תיעוד מאוד גדול על הכוח של האנשים האלה שהיה להם. ואגב, הבלגים שהם הגיעו לקונגו בתקופה הקולוניאליסטית, הם היו מאוד מבולבלים. הם ניסו להבין מה מערך השלטון פה, והם ראו את האנשים האלה שיש להם המון כוח ולידם המלך, והם ניסו באמת לעמוד על העניין הזה. חלק מהבעיה של הקולוניאליזם, שלא הבינו בדיוק לאן הם מגיעים. לא, הם לא הבינו. לא הבינו בכלל. אבל רגע, מה קורה, אם את יודעת מה קורה למטה לאחר מותה? אני לא בדיוק, זה לא בדיוק ברור, עדיין הדברים האלה נחקרים, אבל המלך כמובן החדש מקבל מטה משלו, ואני מאמינה שזה נשאר בשושלת. אז אין לי ספק שהמטה שלנו הרבה יותר פשוט, כי זה מטה אחד, שובר לך כל הדרך. כן. אני עכשיו רוצה לראות לך את ההיסטוריה הארוכה של המטה, כי דיברנו רק על חלק קטן, על מטה משה, ממעמד הסנה עד הקעת הסלע בטעות. אבל המטה הזה מסתבר התחיל כבר בבריאת העולם.
משנה מאוד מפורסמת בפרקי אבות קובעת ש10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. כלומר, ביום השישי הראשון, שנייה, אפילו לא שנייה, בין השמשות, שבריר זמן בין חול שישי לבין כניסת השבת, הקדוש ברוך הוא עוד ברא 10 דברים. ומה הם אותם 10 דברים? אלה כולם 10 דברים פלאיים שהתגלו במהלך ההיסטוריה. כלומר, הטענה היא שמה שנראה לנו כפלא, דברים פתאום, לא, זה חלק מההיסטוריה. זה ב-DNA של העולם. למה הכוונה? למשל, פי הארץ. שהארץ פוצעה את פיה או בולעת את קורח וכל עדתו, זה לא נס. זה תוכנן מראש, והאדמה ידעה שביום זה, בשעה זו, במקום זה, היא צריכה לפתוח את פיה ולבלוע את קורח ואת כל עדתו. או פי האתון שדיברה עם בלעם. זה לא פלא, מבחינתנו זה פלא. מבחינת האלוהים זה חלק מהבריאה. האתון צריכה לדבר ביום מסוים אל בלעם. אותו דבר בקשת. לנו נדמה שהקשת הגיעה בעקבות המבול הראשון? לא. הקשת כבר הייתה מוכנה, היא רק הופיעה לבני אדם בעקבות המבול הראשון. והוא הדין גם במן, שירד, המן שירד בלב, והיום בפורים צריכים לזהר, זה לא המן, המן הזה זה המן שירד מהשמיים, וגם המטה. המטה כבר נברא ביום השישי הראשון בין השמשות. היה כבר בגן עדן מטה, ומיד נראה שהאדם הראשון לקח אותו. וזה המטה שהתגלגל אותו המטה? אותו מטה, כפי שאומר, לאורך כל, עד המשיח. וגם השמיר, כדאי להזכיר את השמיר, כי אנחנו בתחום הניסים, השמיר זה תולעת, שידע לבקע אבנים. שבנו את המקדש, אסור היה להניף ברזל על אבני המקדש. ככה התורה אומרת, לא בונים מזבח או מקדש בעזרת כלי ברזל. אז איך אתה חוצב אבן? הייתה תולעת בשם שמיר, התולעת הזאת ידעה לסטט את האבנים, גם היא נבראה כבר עם בריאת העולם, וגם דברים רבים, כגון אפילו הצבת הראשונה, כי כדי לעשות צבת, צריך להחזיק את העופרת או את הברזל הלוהט בצבת. אז באיזה צבת החזיקו את הצבת הראשונה, היא נבראה וכו' וכו'. יש פה מסורת מרתקות. זה דיון של 10 הרצאות שונות. בכל מקרה, המטה נברא שמה. ואומר מדרש פרקי רבי אליעזר כך. רבי לוי אומר, המטה שנברא בין השמשות, נמסר לאדם הראשון בגן עדן. הוא יצא עם המטה בגן עדן. הוא מסר אותו לחנוך. אותה דמות מופלאה שהייתה בין אדם הראשון לבין נוח, הדמות היחידה שנאמר עליה שעלתה למרומים וכו' וכו', פרט לאליהו, וחנוך מסרו לנוח, ונוח מסרו לבנו הבכור לשם, ושם מסרו לאברהם, התורה המטה עובר מדור לדור, ואברהם מסרו ליצחק, ויצחק מסרו ליעקב, יש מסורת אחרת שזה המקל שאיתו יעקב עבר את הירדן, כי יעקב אומר, כי במקלי עברתי את הירדן. כלומר, הוא עובר את הירדן עם מקל, וזה אותו מקל שהתגלגל מאדם הראשון. ויעקב הורידו למצרים, לפני זה גם יהודה השתמש בו, כי מי שזוכר את הסיפור על יהודה ותמר, הוא נותן לה בין השאר את המטה שלו כעדות שיחזיר ליום אחד תשלום על המעשה שעשה יחד איתה, ויעקב יורד למצרים עם המטה, מסר ליוסף בנו. עד יוסף הגענו בשלום. כשמת יוסף, נשלל כל ביתו, שללו את כל הבית, עשו שם השתלטות על כל הרכוש שלו, וניתן בפלטרין של פרעה. הוא הגיע לארמון פרעה, כחלק מהרכוש של יוסף. והיה יתרו אחד מחרטומי מצרים. זה בכלל מסורת מרתקת. יתרו שעתיד לאחר כך וכך שנים רבות להשיא ציפורה ביתו למשה, היה כבר אחד מחרטומים שישבו במצרים. איך המדרש מגיע לזה? המדרש מתעלם מהכרונולוגיה. החרטומים של פרעה, וזה נושא מאוד מרתק, היו 3. היה שם יתרו, היה שם איוב, והיה שם בלעם. איך מגיע בלעם למצרים? מדרש עושה כל דבר שיכול. כי הרעיון היה שכל אחד מהחרטומים הציע הצעה אחרת. יתרו הציע לחוס על העם, ולכן זכה להיות חותנו של משה. פרעה הציע, אני מבלבל מכל הדמויות, בלעם הציע להשמיד את העם, ולכן הוא הפך למה שהפך, שונא גדול, ואיוב ששתק נענש. כי כשאתה שותק, כשאתה רואה מעשה עוולה, אתה נענש. קודם כל יתרו ראה את המטה, ואת האותות אשר עליו, מיד נדבר על האותות, וחמד אותו בליבו, ולקחו, והביאו ונטעו בתוך גן ביתו. יתרו הלך לבית שלו, ונטע את המטה בתוך הגן. אולי חקלאי. כמו החקלאים, כן. אבל לא יכול אדם לקרוב אליו עוד. כל מי שהגיע למטה נרתע, אמרתי, אבל כוח מבהיל כזה. וכאשר בא משה לביתו של יתרו, ונכנס לגן ביתו של יתרו, וראה את המטה, וקרא את האותות שעליו, לפי המסורת של ליל הסדר היה כתוב עליו, דצח עדש באחיו, דם, צפרדע, קינים וכו', שלח ידו ולקחו, וראה יתרו את משה, ואומר, זה עתיד לגאול את ישראל ממצרים, ונתן לו את ציפורה ביתו לאישה. אז המטה מגיע עד ליתרו, זה אותו מטה שאחר כך משה ילך איתו במדבר,
אבל אני ודאי תהני מהקטע הבא, שהרבה לא מכירים אותו, והוא קטע מרתק לחלוטין, וזה במדרש אחר, ארוך מאוד ומפורט, שנקרא בשם דברי הימים של משה רבנו. תולדות משה רבנו, מלידתו ועד מותו. זה מדרש קטן בהיקפו, אבל מרתק בתכניו. וכאן כדאי שנדע שעל פי המדרש הזה, במקורות רבים אחרים, כאשר משה בורח ממצרים, בעקבות הריגת המצרי הוא בן 20. הוא חוזר למצרים בן 80, כתוב בתורה. לא כתוב שהוא בן 20 שהוא ברח, אבל מניחים שהוא היה צעיר. איפה עשה 60 שנה? מה הוא עשה 60 שנה מחייו? משה רבנו. 60 שנה ראה את הצאן שם והלך וניגן בחליל אחרי הכבשים. המדרשים מספרים, וחלק מהפרשנים מקבלים את זה אפילו כעובדה היסטורית. קשה להאמין שבדרכו של משה ממצרים למדיין, הוא הגיע לכוש ומלך שם 40 שנה. איך הפך למלך כוש? זו הרצאה מורכבת מאוד, אבל משה היה מלך על כוש 40 שנה, וגם הסיעו לו בעל כוחו איזו כושית אחת. אגב, אישה כושית למשה נזכרת במקום אחר. כן. פעם אסור לומר את המילה כושית, אבל התורה אומרת כושית. אוקיי, משה היה נשוי לאיזו אישה כושית, למלכת כוש, ואחרי 40 שנות נישואים, היא חשבה שהגיע הזמן שהמלוכה תעבור לבנה, שהוא בנו של המלך הקודם שמת, והכושים, כך קראו להם, מגרשים את משה. ומשה יוצא, הוא מגיע למדיין, כעת הוא אדם הרבה יותר מבוגר, הוא כבר בן 60, או אפילו יותר מגיל 60. משה מגיע למדיין, כאשר הוא מספר ליתרו את כל קורותיו, יתרו מבין שיש פה נכס גדול. אם הוא יאסור את משה ויסגיר אותו לכושיים, הוא עשוי לקבל ממון רב, ויתרו מתואר פה באופן שלילי קצת, כחמדן כספים. מה עשה יתרו לפי המדרש הזה? לא תאמינו, השליך את משה לבית הסוהר. יש מסורת מדרשית שמשה היה בכלא במשך 10 שנים, בכלא יתרו, ומי שחלקלה אותו והכילה אותו הייתה ציפורה. היא התאהבה בו מרחוק, והייתה משלשלת לו מים ומזון לתוך הבור שבו הוא נמצא במשך 10 שנים. לאחר 10 שנים, הכל נשמע כמו פנטזיה, אבל זה באמת סיפור יפהפה שמעשיר את הטקסט המקראי, מה קרה למשה בין בריחתו לבין תשובו. לאחר 10 שנים, ציפורה מזכירה לאביה, מה היה מהבחור הזה בכלא? הוא אומר ליתרו, הוא ודאי כבר מזמן גופתו נרכבה, הוא אומר, בוא נבדוק, בוא נראה. ואז מוצאים את משה, ויתרו מופתע לראות שמשה עדיין במלוא עונו, ואז מספר לנו מדרש כך. וירד האיש אל גינת ראואל, ראואל זה יתרו, אשר אחרי הבית, ויתפלל אל אלוהיו, אשר עשה איתו נפלאות רבות. משה מתפלל תודה על ההצלה מהכלא. ויהי בהתפללו, ויבט בצידו, והנה מטה ספיר מוצב ארצה. המטה הזה הוא לא מטה עץ, אלא מטה מחומר יהלום מספיר, מוצב ארצה, נטוע בתוך הגינה, ויקרב אל המטה, והנה חקוק בו שם השם אלוהים צבאות, כתוב ומפורש. לפי המסורת הזאת, על המטה לא נכתבו 10 המכות, יצא חדש באחיו, אלא שם האלוהים המפורש, שזה דבר כמובן בעל ממד מיסטי אדיר. ויקרא בו את המטה, ויתלשהו כי יתלש עץ יער. כלומר, הוא בבת אחת עוקר אותו בלי שום קושי. תזכרי שלפי מסורת אחרת, איש לא יכול היה לקרוב אל המטה, אבל משה, כמובן זה משה. ואז מזכירים לנו, הוא המטה שנברא כאשר סיים האלוהים את בריאת שמיים וארץ וכל צבאם. ויהי ביגרש אדם מגן עדן, ויקח את המטה בידו. ויצא ויעבוד את האדמה אשר לוקח משם. פה אני מוכרח להיזכר במקד של החקלאי. האדם הראשון החקלאי לוקח את המטה הזה איתו. ואז כאשר המטה הגיע עד לאברהם, ומאברהם ליצחק, וגם יצחק ירש את המטה, וכאשר יעקב ברח לפדן ארם, לקח אותו איתו, ושחזר חזרה ליצחק, הביא איתו. המטה הזה הולך איתנו לאורך כל הדרך כולה. ויהי כאשר אחרי מות יוסף, וישבו שרי מצרים את בית יוסף, ויגיע מטה ראואל המדיני זה איתו, ובעת צאתו ממצרים לקחו בידו, ויטעהו בתוך גינתו. עכשיו צריכים להבין שזה חדש. המטה היה מבחן נישואים. כביכול, רק מי שיוכל לעקור את המטה, יימצא ראוי לשאת את ציפורה לאישה. זה מתאים מאוד מאוד למסורות רבות, בייחוד בספרות ימי הביניים האירופאית. כן. הטקסט הזה נכתב באירופה. אני מניח שהוא נכתב באיטליה. אני אומר שזה מדרש, זה בעצם סיפור ימי ביניימי, שאנחנו רואים אותו כמדרש. זה נושא מאוד מורכב. כתבו סיפורי הרפתקאות, גם אנחנו עושים סיפורי הרפתקאות. למה צריכים לקרוא את סיפורי האביר העגול, או לקרוא במזרח את סיפורי סינדבר המלאך, או את אלף לילה ולילה? אז זה גם מתחבר פה סיפור מאוד גדול למשה, וזה מבחן הנישואים.
מי שיוכל לעקור את המטה יזכה בבת המלך, אם תרצי, בווריאציה. זה קשור גם למטה שלנו, של האלוף החקלאי. זאת אומרת שהניסויים גם איזה סוג של פרס לאיזושהי התנהגות טובה או... קיוויתי שאת אומרי את זה, אני לא צריך להזכיר לך, כמובן. כן. זה מחסר את הדברים עצמם. כן, המטה, כמבחן ניסויים, תודה לך. ואז כאשר משה עקר את המטה, פתאום מגלה יתרו שכל גיבורי קיני ניסו לתלוש אותו, לא הצליחו. בבקשם לקחת ציפורה ביתו, ולא יכלו. וישאר המטה בתוך הגן, עד כאשר משה עקר אותו. ויהי כראות ראואל את המטה בידו, ויתמל ככה, ויתן ראואל ציפורה ביתו למשה. כלומר, המטה הזה הוא גם מטה נישואים, הוא גם המטה אזהרה למשה על ההתנהגות הקלוקלת שלו, הוא גם מטה של הצור. בקיצור, המטה הזה הולך איתנו לאורך כל הדרך כולה. הוא גם מנציח איכשהו את ההיסטוריה, את השושלות? יש לזה איזשהו תפקיד? לא, כיוון שהמטה לא עבר ממשה אחר כך, לא ידעו לי שהמטה עבר ממשה לבניו, אגב, בניו היו קצת... אבל את ההיסטוריה הוא מנציח. מנציח את ההיסטוריה, ואחר כך משתמשים, אחר כך, כן, את ההיסטוריה מנציח. אפשר לספר את תולדות העולם, מבריאת העולם עד כניסת עם ישראל לארץ ישראל, דרך המטה של משה. אני חושב שעכשיו הגיע הזמן שנדבר על עוד אלמנט אחד שהזכרת אותו, וזה המטה כסמל לשלטון. כבר הזכרנו את העניין המעניין שהמילה מטה, היא גם קבוצה חברתית. בני ישראל שמטות, וגם המילה שבט, יישוב שבטים. יש קשר בין המטה, השבט, או שרביט אם תרצי, לבין המלוכה. וזה הבדל נבין בין המטה של החקלאי לבין המטה של המלך. כן, התפקיד המלכותי שלו. אז פה אני יכול להביא קודם כל כמה פסוקים שמדברים במפורש על כך שהמטה הוא הסמל, אפילו סמל האלוהים. כך למשל, בברכה, בדברי ישעיהו, ישעיהו מזכיר בין השאר שהוא מלגלג על מלך בבל, אומר שבר השם מטה רשעים, שבט מושלים. המילה מטה והמילה שבט מגבילות, וזה כמובן מושלים רשעים, כלומר המטה הוא סמל שלטון. ומי שמחזיק את המטה, ואני מניח שאולי בעולם המקרי, לא בדקתי את זה, לא יודע אפשר לבדוק את זה, המטה עבר מדור לדור. כלומר המלך ירש את המטה של אביו, והמטה הזה סימל את שליטתו. וכאשר מאחל יעקב לשבט יהודה, שיהיה לו שלטון בעם ישראל, מה הוא אומר? לא יסור שבט מיהודה. כלומר, המטה יישאר ביהודה, ויהודה זה דוד. ועד היום הזה האמונה היא שהמלוכה שייכת לדוד. אם אתה לא דודי, לא תהיה מלך בעם ישראל. אתה צריך להוכיח שאתה מבית דוד, כדי שיהיה לך הזכות למשול בעם ישראל. למשל, הלל הזקן, שהוא אבי הנשיאות בתקופת חז"ל, הוא מצאצאי דוד. על רש"י אמרו מצאצאי דוד. השבתאי צבי מצאצאי דוד. אם אתה לא דודי, אתה לא יכול לשלוט בעם ישראל. אין לך את הלגיטימציה. המטה עובר בידך. אני חושב, יעל, לקראת סיום, אני רוצה לחזור לשרביט של אחשוורוש. אחרי כל בכל זאת בפורים. כן. אבל לא על השרביט, אלא המילה שרביט. המילה שרביט מופיעה בעוד הקשר אחד מאוד מעניין, ושוב, אפשר לראות אותו גם כסיפור מרתק. המדרש הוא גם מרתק, צריך להבין. הוא לא תמיד כבד סבר. וזה הסיפור הידוע על כך שכמו לאסתר, שנלקחה לבית אחשוורוש, האישה היהודיה בארמון הזר, ומה שקרה לה קרה לה, קראנו לזה במגילה, קרה גם לשרה. שרה נלקחה על ידי פרעה והובאה לביתו של פרעה. אלא שבניגוד לאסתר שקראנו אליה עכשיו, שהיא נכנסה במחילה למיטתו של אחשוורוש, והוא לקח אותה אחת מן הנשים שפקדו את מיטתו, את יצואו, בניגוד לאסתר, על שרה לא נאמר דבר. הסיפור המקראי בספר בראשית פרק י"ב הוא מאוד מאוד קמצני במילותיו, ולא ברור אם קרה או לא קרה דבר בין פרעה לבין שרה. למרות שכאשר פרעה מחזיר את שרה לאברהם, הוא אומר, למה לא אמרת לי שאחותך? לקחתי אותה לי לאישה. אוי. אז יכול לרמוז אוי, אמרת אוי. אבל שלא נחשוב את האוי הזה, חס ושלום, שנחשוב שעל אם האומה שלנו, על שרה, קרה האוי שאני מדברת עליו. מה שחז"ל הסכימו לגבי אסתר, לא יכלו להסכים לגבי שרה. לגבי אסתר עשו באמת פרשנויות רבות כדי להסביר איך ייתכן שהיא חייתה עם המלך הזר הזה, ובכל זאת שמרה על גדולתה כמנהיגה בעם ישראל. לגבי שרה אי אפשר. ואז, כאשר התורה מספרת, וינגע השבט פרעה נגעים גדולים ואת ביתו על דבר שרי, על דבר שרי, פשוטו של מקרא, בעניין שרי. אלוהים היכה את פרעה ואת ביתו בנגעים גדולים בגלל שרי. אבל המדרש מנצל את המילה על דבר, ותראי מה אומר המדרש. באותה שעה ירד מלאך מן השמיים.
זוכר את המלאכים שבאו עם אסתר? יש תמיד מלאכים שהם השליחות האלוהית להציל אותנו מכל צרה. באותה שעה ירד מלאך מן השמיים ושרביט בידו. כאן השרביט הוא כלי האנשה שמימי. בא פרעה לשלוף את מנעלה, היה מכהו בידו. בא פרעה ליגע בבגדיה, היה מכה אותו. כלומר, המלאך הזה עם המטה היה מכה את פרעה בכל פעם שהוא העז אפילו להתקרב אליה. כלומר, הוא חס ושלום שלא נחשוב שקרה משהו יותר מזה, היה מכה אותו. והיה המלאך נמלח, מתייעץ בשרה על כל מכה ומכה. אם אמרה שילקה, היה לוקה. הייתה אומרת, המתן לו, עד שישוב נפשו, היה ממתין לו. שנאמר, על דבר שרי. מה זה על דבר שרי? זה לא על עסק שרי, לא על אודות שרי, לא בעבור שרי, לא בגלל, אלא על דבר שרי. אם אמרה לו ללקות, היה מלכה, ואם לא, לא היה מלכה. והנה חזרנו עכשיו למטה, שהוא גם שליח אלוהי, כדי להציל בני אדם מצרותיהם הפרטיים, כמו שקרה במקרה הזה לשרה, ובתחילת הדרך ראינו אל אחשוורוש. אז תראי, דרך ארוכה, עברנו פה עם כל המטות האלה, ובאמת לא נגענו בכל התמונה כולה, אבל אם נותר לנו עוד רגע, הייתי אומר עוד משהו לסיום שהוא לחלוטין לא שייך לעניין, אבל כדאי להזכיר אותו. על פי המשנה, במסכת סנהדרין נאמר במפורש שמלך, אין רוכבים על סוסו, אין יושבים על כיסאו, אנחנו נדבר בהמשך ההרצות שלנו גם על כיסאות, אין יושבים על כיסאו, אין משתמשים בשרביטו, כלומר השרביט של המלך הוא שלו בלבד, הכיסא שלו בלבד, והסוס שלו בלבד, ואין רואים אותו שהוא מסתפר, כשהמלך מסתפר, אין ציבור שמסתכל ורואה איך הספר, מדוע אז המלך נראה פתאום כבשר ודם. כן. כאשר רואים אותו מסתפר, ולא כשהוא עירום, ולא בבית המרחץ. כבודו של המלך הוא שהוא ילך עם בית המרחץ, הוא לבד שם, ואין רואים אותו עירום, למרות שהוא בשר ודם כמו כל האחרים, אבל צריך לכבד את המלך. איך נראה את המלך? נראה את המלך שנראית שהוא במידה מסוימת קצת עליון מעלינו. ואחד הדברים הוא שאין משתמשים בשרביטו. השרביט הזה מחזיר אותנו באפריקה, בארץ ישראל, שתנו בכל המקומות כולו, במצרים, בכל העולם כולו, כמה אפשר לעשות בעקבות מטה אחד. אז דומני שזה זמן טוב, יעל. תראה להודות לך, פקחת את עיניי בדברים שאני להבא אבוא לגלריה הזאת, אני אתחיל במטות קודם כל. שאני אבין שיש פה יותר מאשר סתם חתיכת קרש, ולאחר מכן כרגיל יש לנו תודות למוזיאון דניאל השלו. תודה לך גם. אני לא יכול להודות לעצמי, לתמר שטמפר מבית אביחי, דניאל ותמר הם המניעים את כל העניין, וקבוצה מאוד גדולה, שאני לא יכול למנות שמותיהם של צלמים, צלמות, צלמים, מהפרת, כמובן אנשי תקשורת ואנשי יח"צ וכו', שאפשרו לנו גם בתקופה הזאת של הקורונה, לעסוק בדברי תורה ולהתכונן לקראת שבת הקרובה בירושלים, או פורים של היום בכל הארץ, ביתר עושר וידע סביב המטות. אז תודה רבה. תודה רבה.